שלום ותודה שהצטרפתם לעוד אחד מסרטוני חברת יוניק. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם הדגמה קצרה של פרויקט שבנינו לאחרונה לחברה. פרויקט שמה שהם בעצם ביקשו זה איזשהו מנגנון לשליחת מיילים מהאקסל דרך ה שלהם. ב-outlook ובג'ימל ואם אני מדבר על Outlook אז יש איזושהי מגבלה שאפשר לשלוח בעצם בלקים, כמות מיילים מסוימת בכל שליחה כדי שבעצם המייל לא ייחסם וזה לא, המערכות של המיילים לא בעצם יאתרו את המייל הזה ויסמנו אותו כספאם כאיזשהו מייל שמוציא דואר, דואר זבל. אז עשיתי פה איזשהו מנגנון שהוא יכול גם בעצם לשלוח כמות גדולה של, של מיילים, אבל הוא בעצם קובע, הוא קובע את תאריך השליחה, באיזה תאריך, כמות המיילים לשליחה מתוך הרשימה שיש לו, תכף אני אראה לכם איזה רשימה. ובין כמות מסוימת לכמות הבאה כמה זמן צריך לעבור, אוקיי? כל זה הוא יכול בעצם לקבוע. דבר נוסף שיכול לקבוע זה את המלל שכולם יקבלו ומאיזה תיבה זה יישלח, אוקיי? פה יש לי שתי תיבות, אוקיי? אני אבחר אחת מהן, אוקיי? למעשה יש לי שתי חשבונות של Outlook על המחשב הזה. <אז> ו ו ו ו ואני בוחר בעצם איזה טבע המיילים האלה ייצאו. מה uh שאתם רואים פה זה גוף המייל, אתם רואים מה uh יהיה בהתחלה, זה בעצם גוף המייל, ובחתימה מה יהיה יופיע. Uh ועשיתי פה גם איזשהו מנגנון שאפשר uh uh לקבל קודם כל מייל, לפני שאנחנו מוציאים את זה לשליחה, אנחנו יכולים לשלוח מייל אחד לניסיון. עכשיו מאיפה הוא מקבל את כל הרשימה של המיילים? יש לי פה בגיליון, בגיליון שני, יש לי פה את הרשימות של האנשים שיקבלו את המיילים, שכל אחד בעצם מקבל מייל עם פנייה אישית אליו, יש לי פה את כתובות המייל, חשוב ביותר, ופה יש לי גם אפשרות להוסיף למייל ספציפי, כן, כל מייל ספציפי מסוים, אני יכול להוסיף בעצם קובץ, כל קובץ שהוא אם זה pdf, word, Excel, מה שאתם רוצים. כמו שרשמו לכם פה אני יכול להקליק, אוקיי, אני יכול להוסיף פה שלושה קבצים, שלושה קבצים שונים, ופה אני יכול בעצם להקליק, אוקיי, על, ה, על התא, לבחור איזשהו קובץ איזשהו מסוים, enter, ויש לי פה למעשה את הקישור במחשב שלי לאותו קובץ, וברגע שאני אשלח את זה, אז קודם כל אני, כל אחד מהם, אתם תכף תראו דוגמה, ייפתח לו מייל עם השם שלו וכתובת המייל המתאימה, והוא ישלח ל, רק לשורות, רק למיילים שרשום לו כן, אוקיי? פה יש לי בעצם רשימה נפתחת, אם לא רשום לו כלום, הוא לא ישלח, זאת אומרת, במצב הזה הוא ישלח רק ל... לשאול ולברק. אוקיי, פה היה להם איזשהו, אה, אה, הם עשו איזושהי אה, התאמה, אדפטציה לצרכים שלהם, לחברה, אה, בחברה ש, שעשיתי להם את זה. ואחרי שהמייל יישלח, אז הוא שם לי פה את השעה ואת התאריך של השליחה. אוקיי? אה, אז אני אנקה, קודם כל אני אנקה את התאריך אה, שליחה, כי ברגע שיש לו תאריך של שליחה, אז הוא... אה, אז הוא לא ישלח למייל הזה, שוב פעם ואני אעשה, אה, אה, אני מגיע עכשיו לה, אה, לגיליון הראשון ואני אגיד לו בוא תשלח, אה, אחד ישלח אה, אליי לניסיון האם אתה רוצה לצפות במייל טרם שליחתו? אני אומר לו כן והוא פותח לי את הכתובת מייל עם המייל שלי והוא רושם לי שלום שלומי פוסטלניק ורצונך זה בעצם המייל שראיתם מקודם עם הסיסמה, זה סתם סיסמת דמי כמובן רק כדי לראות איך המייל בעצם יצא ברגע שאני אשלח את זה לאנשים מתוך הרשימה תפוצה. אוקיי, okay, אני יכול לסגור את זה, אני אגיד לו לא לשמור, ועכשיו אני אעשה שליחה למיילים, אוקיי? Okay? גם פה הוא שולח בחר האם להציג טרם שליחה או לא, האם אתה רוצה לצפות במיילים טרם שליחתם. אם אני אגיד לו לא, הוא ישלח ישר את המיילים, בוא נגיד לו כן. אני רואה שהוא בעצם פותח לי, פתח לי שני מיילים, זה קרה מהר, פשוט הוא, זה אחד על השני, ואני יכול לראות, הנה זה שני המיילים, שלום שאול, ויש לי פה, אותה, ויש לי פה את המלל של שאול, אוקיי, עם הסיסמה שלו שהייתה סיסמה מסוימת, ובמייל אחר יש לי, בנוסף זאת אומרת, יש לי, אתם רואים שפה יש לי מייל מסוים, אוקיי, ו, אה, אה, והמייל השני זה מייל למייל אחר של ברק, אוקיי, והנה זה ברק עם המייל שלו, עם הסיסמה שלו, אוקיי, זה הסיסמה של ברק, ה-333 הזה, והמייל השני, בוא נסגור את זה רגע, והמייל השני זה של שאול, שגם לו אנחנו אמרנו לשלוח, והסיסמה שלו זה אחד אחד אחד, ו, וזה הכל. אני אסגור את זה בלי לשמור. אוקיי, וככה בעצם אני יכול לייצר לי פה רשימה ארוכה ארוכה של שמות ומיילים, ו, ולשלוח את זה בלחיצת קווי. ודבר אחרון, אחרי ששלחנו את המיילים, ואנחנו רוצים בעצם להכין את הרשימה לשליחה הבאה, אז כמו שאמרתי לכם, יש לי פה, בגיליון השני, הוא כותב לי את תאריך השליחה. Uh, ואני רוצה להכין את המייל, את ה, uh, לשלוח עכשיו מייל חדש אז אני למעשה יש לי פה כפתור של נקה זמני שליחה, אני יחץ עליו והוא אומר לי ניקה, uh, uh, ניקוי זמני שליחה קודמים, נוקו אישור אוקיי, okay, אם אני אעבור לפה אני אראה שבעצם הוא ניקה לי את הזמני שליחה ועכשיו זה uh, בעצם uh, מוכן לשליחה הבאה uh, אז uh, זה הכל אוקיי, okay, אז אם זה משהו שנראה לכם שהחברה שלכם צריכה או שאתם צריכים, שוב, יש פה איזושהי מגבלה, שימו, קחו בחשבון שיש פה איזושהי מגבלה של כמות שליחת המיילים ב-24 שעות, אני חושב שזה משהו כמו, אני חושב שזה ב-24 שעות זה 500 מיילים או לא יודע, אתם יכולים לחפש בגוגל ולקרוא על זה. אבל uh, לעסקים קטנים או לרשימות תפוצה קטנות זה מאוד מאוד, uh, uh, זה מאוד, מאוד uh, uh, מקצר תהליכים, מייעל תהליכים ומקצר זמנים למעשה. Okay. Uh, אז עד כאן, אני הייתי שלומי, תודה שהצטרפתם אליי, נתראה בסרטון הבא, ביי להתראות.